שלום חברים, שמי סווטה, מסווטה דיין סופ. מה שלומכם? היום אני אשתף אתכם בהכנת סבון עם תכונות אנטי-בקטריאליות מוגברות. קודם כל נתחיל מזה שסבון הוא אנטי-בקטריאלי, אנטי-פטרייתי ואנטי-ויראלי בפני עצמו. ה-pH הגבוה של סבון מפרק את הממברנה של התא של אותו יצור, ממברנה, קליפה, מעטפת של אותו יצור חי, ובעצם ככה משמידה אותו. מדובר בסבונים טבעיים ש-pH שלהם מעל 8. אם אנחנו ניקח בחשבון שהוספת שמנים אתריים בעלי תכונות כאלה ואחרות מגבירה את הפעילות הזאת, אנחנו מקבלים סבון כזה או כזה. עשיתי שתי ניסיונות להכין סבון, כי רציתי לשלב טכניקה של טול סקיני שימי. טכניקה מאתגרת בהחלט, אתם לא חייבים להשתמש בה, אבל מתוך ניסיון אין כמו ללמוד משהו חדש. שמנים אתריים, לבנדר, ברגמוט, פצ'ולי ורבנסרה. זה 4 שמנים אתריים שבייעוץ שלי עם ארומתרפיסטיות נבחרו כאנטי-בקטריאליים, אנטי-ויראליים ואנטי-פטרייתיים עם תכונות הכי מובהקות. דרך אגב, מתחת לסרטון אפשר לראות מין תזמון כזה. עשיתי לכם עבודה קלה, אתם יכולים ללחוץ רק על החלק שמעניין אתכם בכל הסרטון ולא לשחק ולנהל ולהילחם בכפתור הזה של 15 שניות. אז סתם שתהיו יוזרים חכמים יותר. אז בואו נתחיל, נכין את הסבונים הנפלאים האלה. כרגיל אני מתחילה בכך ששוקלת שמנים קשים בכימות קשות. זה דרך שלי, כל אחד יכול לעשות מה שנוח לו. הנה אני שוקלת עכשיו חימת צ'יה ושמן קוקוס. אחרי שאני ממסה אותם במיקרו, אני מתחילה לשקול את השמנים הנוזליים, שמן זית, שמן חמניות ושמן קיק. עכשיו הגיע תור של סודה קאוסטית לשקול אותה. צריך מאוד להיזהר בעבודה עם סודה קאוסטית, לעבוד עם כפפות, משקפי מגן. אני שוקלת נוזלים שהקפאתי אותם מראש. אני משתמשת בחלב שקדים וחליטה. אם חסר לי כמה גרמים, אני מוסיפה מים מזוקקים. כשאני מוסיפה סודה, אני מוסיפה אותה בכמויות קטנות, מערבבת ושוב מוסיפה, עד שהסודה נמסה לגמרי והקרר גם נמס. עכשיו אני מכינה את הצבעים. אני לוקחת ספירולינה לצבע ירוק ומוסיפה אליה גם עשב חיטה. אני לוקחת לשחור פחם פעיל ואני משתמשת בצינק אוקסיד למטרה של לבן. אני מערבבת את הצבעים טוב טוב שלא יהיו גושים, כי אנחנו נצטרך לעבוד בטרייס ממש קל. עכשיו אני מוסיפה שבולשה אלכוהולית לתוך השמנים. לתוך הנוזלים עם סודה אני מוסיפה סודיום לקטט. אני מעבירה את מי סודה דרך מסננת ומתחילה לעבוד קודם עם היד ואחר כך עם הבלנדר. אני צריכה להגיע לטרייס מאוד קל, לאמולסיה יציבה. עכשיו אני אשקול את השמנים האתריים. פה מצד שמאל מופיע לכם רשימה של השמנים של טהרות שאני מוסיפה: לבנדר, ברגמוט, פצ'ולי ורבנסרה. עכשיו אני מחלקת את הסבון ל3 חלקים שווים ומוסיפה את הצבעים. לכל כלי אני מוסיפה את הצבע שלו ומערבבת ידנית טוב, כי אני לא רוצה לזרז טרייס בשום צורה. הסבון חייב להיות נוזלי כמה שיותר. ממש נגיעה קטנה עם הבלנדר, ממש. הגיע הזמן למזוג את הסבון. אני מכינה מראש סבונים בשביל לעשות הטיה לתבנית.
מוזגת לכוסות קפה חד פעמיים נייר, שימו לב. את הסבון אפשר לראות שאני כל הזמן בודקת שהוא נוזלי. אני לא סובלת להשתמש בחד פעמי, אבל פה פשוט אין ברירה, כי אחרת זה לא ישפך טוב בצורה אחידה. אני שופכת לצד אחד של התבנית, ופשוט מתחילה לשפוך לצד השני של התבנית. וכך אני חוזרת, צבע אחרי צבע, לאורך כל הסבון, עד שאני לא ממלאה את התבנית לגמרי. אשים לכם מוזיקה נחמדה, שתעבירו את הזמן בכיף. טוב, הסבון מזגתי אותו את כולו, אני לוקחת מין כלי עדין כזה ודק, מין קיסם כזה, ועושה סביר טיוואני עם 3 הצבעים, מתיזה אלכוהול 99% ושמה סבון בצד. אחרי 24 שעות אני מוצאה את הסבון, ותכף אני אבדוק מה קיבלתי בפנים. טופים, טופים, טופים. אוקיי. הופתעתי לגמרי לראות מה אני קיבלתי בתוך הסבון. לא זאת הייתה התוכנית שלי. הוא יפה, הוא מקסים, הוא מיוצב בטירוף, אבל זה לא מה שרציתי. גם בניקוי של הפינות של הסבון, שמתי לב שסבון די רך. מיהרתי להוציא אותו, הייתי צריכה לחכות עוד קצת. אז אני מנקה את הפינות של הסבון. ומחתימה אותו. החתמה, כמו שאתם רואים, יוצאת פשוט מושלם. זה טוב, אבל הסבון עדיין קצת רך. אני מנסה עוד חתיכה לעשות, לנקות את הפינות ולהחתים אותה. ואני רואה שהסבון עדיין רך טיפה. אני משאירה אותו לעוד יממה להתייבש, לפני שאני ממשיכה לטפל בו. זה הסבון שאני קיבלתי. עוד באותו יום אני הכנתי סבון חדש. בניתי תבנית חדשה, צרה יותר וגבוהה יותר. אם אתם רוצים לדעת איך אני עושה ובונה תבניות בגדלים מיוחדים, בכלום כסף, תכתבו לי בתגובות, אני אשמח לשתף אתכם את הניסיון שלי. אני שוקלת את הסבון, ועכשיו אני יודעת בוודאות לכמה חתיכות לחתוך אותו. טאטאם, טופים, טופים, טופים. יש. זה מה שאני חיפשתי. זה העיצוב שאני רציתי. אין מאושרת ממני. זה בדיוק לזה אני התכוונתי. סמולט, שימי, טימי, סקיני, זה אתה. יופי, אני מאושרת. אני מנקה את הפינות כמובן של הסבון. זה חתיכה סופית, בגלל זה רואים את הצד הימין כזה לא ברור לגמרי. אני שמה לב שיש מין חור כזה בסבון. אני לוקחת חתיכה של סבון שהורדתי מהפינות, ופשוט ממלאה את החור הקטן. ככה אני עושה תיקונים לסבונים שלי. הנה עוד חתיכה. אני שמה לב שבחלק השחור גם יש חור קטנצ'יק, בועת אוויר. לוקחת כמו פלסטלינה. עושה עיגול פיצי וממלאה את החור. מושלם. עכשיו החתמה כמובן נהדרת ומושלמת. מה שאני שמתי לב שהופיעו נערות גליצרין בסבון שלי. אולי פעם הבאה אני לא אעביר אותו ג'ל, ואז לא יהיה לי את הבעיה הזאת. בשורה התחתונה אני מאוד אהבתי לעשות את הסבון הזה, מאוד נהניתי. אם יש לכם שאלות, תכתבו לי מתחת לסרטון בתגובות, אני אשמח לענות. ביי בינתיים וניפגש בסרטון הבא. להתראות!